שלום לכם, שלום לכל המצטרפים והמצטרפות. שמי נתנאל, ואיתי נמצאת לינור ליב. היי. לינור, ב-35, אחות במחלקת קירורגית ילדים, כאן אצלנו בבית החולים על שם רות רפופורט. לינור, אני אמרתי את הפתיחה, אבל ספרי לנו קצת יותר. קוראים לי לינור, כמו שנאמר, אני אחות מ-2013. מאז ומתמיד עבדתי במחלקות הילדים. מחלקת האם שלי זה כירורגית ילדים. מחלקה די אופטימית. יש לי 3 ילדים. ובינואר 2020 ילדתי, הייתי בחופשת לידה. חופשת לידה בצל הקורונה. כי במרץ כבר הקורונה התפרצה אצלנו פה בארץ. ולקראת סוף החופשה לקראת סוף החופשת לידה שלי, שעמדתי כבר לחזור למחלקת האם, חיפשו מתנדבים נוספים למחלקות הכתר השונות. זה היה סביב אוגוסט. ואני זוכרת את עצמי יושבת עם אחותי, שומעת בדיוק את הבקשה למתנדבים, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני יכולה להירתם לזה. אני חושבת שאני יכולה לתת פה מעצמי, ואחותי מאוד מאמינה בי, אני חושבת שהיא הבן אדם היחיד שתמכה בי בהחלטה הזאת. כל השאר הרימו גבה ואמרו, למה צריכה את זה? זאת אומרת, יש לך תינוק קטן. כשאת באה לאמא ואומרת לאמא, קיבלתי החלטה, אני רוצה ללכת לטפל בחולי קורונה, אני מזכיר, זה חודש מרץ 2020, אנחנו לא באמת יודעים עדיין איפה המחלה הזאת עומדת, איפה הנגיף הזה מתפרץ. בבית לא כל כך אוהבים את ההחלטה שלך, כאחות, כאשת סיעוד, להיכנס לתוך המקום האסור, במרכאות. ממש לא אוהבים. זה היה באוגוסט שאני עמדתי לחזור ולהצטרף לצוותים, ואני זוכרת, סיפרתי את זה גם לאמא שלי וגם לבעלי, והם הסתכלו עליי כאילו שאני לא בסדר. יש לך תינוק קטן, לאן את הולכת? מה יש לך לחפש שם? לכי למחלקה שלך וזהו. זה הגיע למצב התווכחנו עם בעלי על הנושא, ו... הוא אמר, אוקיי, תעשי מה שאת רוצה, וזהו, אני לא, אין לי מה להגיד. הוא היה פשוט בשוק ממני. אבל תודה לאל, אנחנו כבר נמצאים שנה ורבעון, נעגל כרגע למעלה, אחרי הנגיף, במחשבה לאחור. את גאה בהחלטה הזאת? מאוד. מאוד. אני מרגישה שאני גיליתי את עצמי מחדש. את הכוחות חדשים ומיומנויות חדשות למדתי, והכרתי אנשים נפלאים, הרבה אנשים כמוני שבאו, ועם הרצון הזה הרגישו שהם יכלו לתת מעבר. עכשיו אפרופו על לתת מעבר, בפתיח ציינת שאת אחות של ילדים, הכל ההשתלמות, כל הרצף התעסוקתי למעשה, כל ההשכלה, הכל מתבסס למעשה על טיפול בילדים. נכון. את נכנסת למחלקת קטר ואת לא רואה שם ילדים. אני ידעתי שלא היו ילדים, אני ידעתי שזה מול מבוגרים. עשיתי הרבה שיעורי בית, הייתי מגיעה הביתה וקוראת, כי זה קצת תרופות אחרות, והייתי שואלת המון, כי זה צוותים מעורבבים היום, מה שהלך שם. לקחו מתנדבים מכל הבית חולים, מתנדבים וכאלה שנדבו, וזה היו צוותים מעורבבים, ואלה שהיו קצת יותר... יותר מנוסים, אז הייתי שואלת אותם, היינו די ביחד, זה לא שאני לגמרי לבד, ויש עם מי להתייעץ, ויש את מי לשאול. כאחות, את כן יכולה להצביע על שוני גדול בטיפול בילד, לבין טיפול במבוגר. קיים מבחינת מערך הסיעוד איזשהו הבדל, אני מניח. יש שוני, שוני מאוד גדול. קודם כל עם התרופות, יש תרופות שלא משתמשים בילדים. אצלנו בילדים זה מינונים, זה... כל העבודה, כל אופי העבודה זה אחרת. יש צורת הגשה אחרת לילדים בהשוואה למבוגר? זאת אומרת, את רואה על ילד שהוא יותר מפחד בהשוואה למבוגר?
כן, יש שוני. אני פשוט רגילה לעבוד עם ילדים, אז בשבילי זה לא, אני גם אוהבת, זה לא קושי. הרבה פעמים ניגשתי למבוגרים כאילו שזה ילדים. במחלה הזאת היו הרבה אנשים מבוגרים. בני 80 פלוס. התנהגו כמו ילדים, אז ככה ניגשתי אליהם גם. באותה גישה. מה שגורר אותי לשאלה הבאה, ספרי לי על רגע אחד חזק מאוד עבורך. רגע חזק, ולא דווקא רגע קל. היו המון רגעים. אחד הרגעים שמאוד זכורים לי זה, שהייתה, וזה דווקא היה בתקופה הראשונית שלי שם. זה היה, בחודשיים הראשונות היה לי מאוד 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 קשה. וזה דווקא היה בתקופה הזאת, שמטופלת בת 50, 50 פלוס, שהמצב שלה ידרדר די מהר, אבל היא הייתה צלולה. והיא ביקשה שברגעים האחרונים שאני אחזיק לה את היד. ואני זוכרת את עצמי, אפילו עכשיו, אני לא עבר הרבה זמן, אבל אני זוכרת את התחושות שלי, של אותה בקשה שלה. האם אני יכולה להיות שם עבורה? האם אני יכולה בכלל לעשות את זה? להיות שם עד כדי כך ברגעים האחרונים של, של, של אדם שכל רגע יכול למות? זה משהו שיחקק בזיכרוני, אני חושבת, לעוד הרבה מאוד שנים. זה באמת רגע עוצמתי מאוד, אבל אני מניח שלצד הרגעים הקשים האלה היה גם רגע אחד חיובי ומרגש, שאת כן, במקביל לרגש כזה, את גם נוצרת את הרגש היותר טוב איתו. באופן כללי, אני יכולה להגיד שהרגעים הטובים שלנו, לא רק שלי, של כל אנשי הצוות, זה באמת היה כשהמטופלים היו משתחררים לביתם. מאוד שמחנו. מאוד שמחנו ועודדנו ומחינו כפיים הרבה פעמים, וממש ממש שמחנו כשזה קרה, כי בסך הכל זה היה הרצון של כולנו. קטע שזכור לי דווקא משהו לאחרונה שקרה לי, אתמול, במשמרת של אתמול, היה מטופל שהוא ניצול שואה, כמעט בן 90, שאחרי אשפוז ארוך של כחודש וחצי, העברנו אותו אתמול, כי הוא כבר שלילי לקורונה, העברנו לאחת המחלקות, ובמהלך כל האשפוז הוא דיבר על אשתו, הם נשואים 64 שנים, והיה ביניהם קשר נהדר לפי כל הסיפורים שהוא סיפר, והוא מאוד התגעגע אליה, והוא סיפר על הגעגוע הזה שלא מספיק רק לדבר בטלפון, הוא רוצה לראות אותה. ובגלל הגילה המבוגר, היא לא יכלה להיכנס למחלקת קורונה. אז סוף סוף הוא יוכל, אני מניחה שהיום היא כבר באה לביקור. היא סובלת מאלצהיימר כבר כמה שנים לפי מה שהוא סיפר, אבל עדיין היה לו מאוד חשוב לראות אותה. יהיה מרגש המפגש ביניהם. אנחנו מתקרבים לקראת סיום, עוד לא מסיימים. את הרי כאחות במערך הסיעוד כאן אצלנו בקריה הרפואית רמב״ם, במיוחד אחת שחוותה את העידן שלפני קורונה, על איזה שינויים את יכולה להצביע ככאלה שבהחלט לקחו את מערך הסיעוד לצעד אחר לגמרי בעידן קורונה, או הצעידו אותו? מה השינויים שאת יכולה להצביע על הסיעוד בתקופה שלפני הקורונה ובתקופה של אחרי הקורונה? קודם כל, אני חושבת שהדברים שלמדנו במהלך התקופה הזאת זה דברים מדהימים. גם אני חושבת שמשרד הבריאות באופן כללי הבין כמה חשוב שלהרבה אחים ואחיות יהיה את הקורס של הטיפול נמרץ. כי בסופו של דבר היה מדובר במטופלים שהם מועדים להידרדרות מאוד מהירה, נשימתית ובכלל מערכתית. אני עוד שבועיים יוצאת לקורס טיפול נמרץ ילדים, ואני מאוד מתרגשת לקראת היציאה לקורס הזה, התרגשות טובה. אני מרגישה שעם כל מה שלמדתי במחלקה, וטיפלתי פתאום במונשמים, ופתאום נחשפתי לכל מיני דברים חדשים, אני חושבת שזה
שזה יוסיף לי את הידע שאני זקוקה לו, וככה תהיה לי סגירת מעגל. אז השאלה האחרונה, ועם זה נסיים גם עבור המאזינים ומאזינות שלנו, אם הייתי אומר לך, מחזיר אותך עכשיו לתחילת חודש מרץ, ואומר לך, תקשיבי אלינור, יש לך אפשרות לחזור בדיוק על אותו דבר, ולהתמודד עם כל הירידות והעליות, והרגעים השמחים והרגעים העצובים, האם אלינור עושה את זה שוב? אני במרץ הייתי בחופשת לידה, אני הצטרפתי קצת יותר מאוחר, אבל אני יכולה להגיד שחד משמעית הייתי אומרת שוב שאני הולכת על זה בלי לחשוב פעמיים. הייתי עושה את זה שוב. אלינור ליב, אחות במחלקת כירורגית ילדים כאן אצלנו בקריירה הרפואית רמב"ם, תודה רבה לך. תודה, תודה לך.